מד"א שלום עידית. איפה? ארמון הנציב? מה קורה שם? אני איתך, מה קורה? עולה הגרדום? באוטובוס. מה יש באוטובוס? ירי, דקירות, מה את רואה? אירוע חריג בארמון הנציב, אוטובוס. הבנתי, גבע, את רואה מהחלון. כמה נפגעים יש באוטובוס? את רואה כמה אנשים באוטובוס? הבנתי, אמבולנסים בדרך. אל תנתקי, תישארי איתי על הקו. .30, מתי נוסע לעולה הגרדום, פינת רחוב ברזני. כל הנראה דקירות, סכין באוטובוס. נשמע גם ירי, אני מבקשת להתמגן. ירושלים 10:30, קיבלתי אירוע ירי בארמון הנציב, 10:30 בדרך. Earlier today, we got called to an incident of a shooting incident in Armon Netziv, and immediately went into the bus. Along with other medics from Magen David who arrived, we together pulled the victims out of the bus and started a life-saving treatment. הערב בחדשות, 3 הרוגים ויותר מ-20 פצועים בעוד יום של טרור. בארמון הנציב מחבלים פתחו באש בתוך אוטובוס. בשכונת גאולה מחבל דרס ודקר. This morning we got a call on the radio for a terrorist attack on Malchi Yisrael Street. I responded right away. We came in less than 2 minutes. The scene was shocking. I took care of one person that was injured with an axe in his face. מאתמול יצא לי להיות כבר באיזה 6 פיגועים, דקירות, יריות, פיצוצים. אנחנו מגיבים במהירות, יוצאת הוראה מסודרת בקשר, באותו זמן יוצאת הודעה לעוד 300 אנשים בערך, כוננים שלנו עם רכבים, עם אופנועים. הערב בחדשות, ירושלים 3 פיגועים ביום אחד. ילד בן 13 נלחם על חייו אחרי שנדקר כשהוא רוכב על אופניו. שמעתי את האירוע בגל הקשר של מד"א ירושלים, מיד זינקתי לאירוע, הגעתי למקום, זיהיתי את הגברת שנפגעה באירוע, הענקנו לה טיפול ראשוני. היו שמועות, דיווחים, חשש שיש מחבל נוסף בתוך מבנה התחנה המרכזית. תוך כדי הסריקות היה גם בעלה של אזרחים נסו על נפשם. יש כאן כמובן מאופי האירוע נפגעי חרדה, גם בהם אנחנו מטפלים.